לכל מתנדבי זקה, היקרים, האהובים ביותר, ביותר, ביותר. מה אפשר לומר לכם? אין מילים לתאר הגבורה שלכם. מצד שני, אי אפשר לתאר מה אתם עוברים, מה אתם רואים, השם ישמור. ומה שרואים, לא במהרה נשכחים, אז לא פשוט. הבורא ייתן לכם כוחות, אתם שומרים ועוזרים לבניו במצבים שאי אפשר לתאר, אז הוא ישמור עליכם בכל מצב שיהיה, שיהיה לכם רק טוב, בשורות טובות, בריאות ונחת ואושר, ואך טוב וחסד. ואני מאחל לכם, אברך אתכם שבקרוב ממש אתם תהיו עסוקים לאסוף את כלל ישראל מכל קצווי תבל ולהביאם לבית המקדש השלישי. זה העבודה שלכם. ושם ניפגש בעזרת השם מתוך שמחה ושירה וטוב לבב. בינתיים אנחנו איתכם, חזקו ואמצו, הנה בא הגאולה.